מקום שנוע יפה, מקום של העשירים, ברוב היהודי יש להם אולם קטן בשביל עיתונאים, במקום של שריד בית מקדשנו יש שם שרידים של בית המקדש באולם, והם יהיו בשמחה, הם מכירים את הנשיא המדינה. זה עולה, מה עושים, איך... כי אנחנו רוצים בכל ליבנו לפרסם את רבנו בעולם. בכל לבבנו. אז שאלתי, מה עושים? אמרו לי, 400 שקל. אז אמרתי, יש לי. כן. לא נתתי להם עוד. רק, יש. כן. יש 400 שקל לפרסם את שם את רבנו. כן. אבל בשביל המסיבה, צריך להזמין את הנשיא, שיראו שהוא מכיר את גדולת רבנו. כן. ושהוא ידידי מיודד וראה את הספר. ובמקום מאוד מאוד מכובד. ברוב היהודי, במקום צנוע ויפה, ומקום שיש מקום לשבת לעיתונאים, וגם אפשר לתת להם סרט, שיוסי עשה סרט, ויראו את הסרט, איך אתם מדברים על מעלת רבנו בסרט, והעיתונאים יכתבו מה שהם רוצים, וזהו, הכל מוכן, החתונה מוכנה, הנשיא מדינה בוודאי ישמח לבוא, הוא ישמח לבוא. הוא מוכן להראות שהוא מחזיק מיהדות. הוא למראה לשם מוסד, לשם גדולים. שום כבוד. שום כבוד. אבל לעניין הזה, זה קידוש השם גדול, כל המדינה יראו, הנה, קם רבנו. שזר, הרי הראשון. אחר כך בן צבי, ואחר כך עכשיו יהיה הרצוג. ימין היה אצלי ביום שישי, ימין. ימין. בא אליי לאשקלון. כן. עם 8,000 פתקאות. 8,000 פתקאות פשוטות. פשוטות מאוד. זה היה הצדקה של איזה אדם באשקלון. כן. שעובד בדואר. כן. והוא יחלק את זה לאנשים שעובדים בדואר, והם יחלקו את זה בתיבות של הדואר. מה כתוב בפתק? כל תיבה הם יכניסו פתק. שכתוב שם סגולה להגיד את שם רבנו, סגולה לשידוך ולפרנסה ולברכה, והוא עובד בדואר, הוא יעשה את זה. יש על הפתק לעילוי נשמת אבא שלו. אז הוא תרם את זה, הוא תרם 250 שקל לעניין הזה. טוב, עכשיו, מה עם ההצעה של, עם המסיבה הזאת לעשות את זה? אז אשתי, היא תרמה את זה בשביל לצאת לרפואה שלה, לרפואה של חזקיהו, שיהיה לה רפואה שלמה לקדש שם רבנו, לפרסם את הפתקאות יותר יפות, משהו יותר יפה. אז אנחנו חשבתי בדרך לירושלים, שאם אני יכול לבקש ממכם לשלם לה... למסיבת עיתונאים עם הנשיא, כן. הרצוג, אני בהנחל, כן. ושם ניתן גם בתקאות יפים לעיתונאים, סגולה להגיד גם את שם רבנו, אבל נעשה משהו יפה. יש לה גאולה, זה לא סתם. חשבתי בפסח שני, אולי בפסח שני, אולי בדרך למה? אחר. למה עכשיו? אלה הם עוד חודשייה. אולי מיד. אני אשם רופך. אבל חשוב. קודם כל אנחנו צריכים, אלו יפה קיור. אנחנו אמרנו שנשלח מהדור. אני מבין שרק שמו של רבינו יכול להכניס את עם ישראל לספרי רבינו. רק שמו של רבינו יכול להכניס את עם ישראל לספרי רבינו. זה המפתח, בלי זה שנפרסם את שמו, אי אפשר בשום אופן לגשת לספרים. אפילו הברסלב, חסידי ברסלב, לא מבינים כלום מספרי רבינו בלי הפתק. לא מבינים. ולא רואים כלום בלי הננח. לא רואים היום כלום, עיוורים. עיוורים וחרשים לא רואים כלום. רק בפרסום שם רבנו, זה מפתח להיכנס אל רבנו. בלי זה אי אפשר, בלי שאומרים את זה. אני רואה אנשים פשוטים באשקלון שיותר קרובים מאשר חסידי ברסלב פה במאה שערים. כן. הם רואים באמת. על ידי הפתק. על ידי הננח. הם אומרים מהננח. הם אומרים את זה, זה מספיק בשבילם. אמר יהודי אחד שעובד במפעל לאיזה רב באשקלון, הוא אומר, אני אומר את זה, ואיפה שאני הולך, הכל מצליח לי. זה עניין לפרסם את זה, לפרסם. וראיתי שרבנו מרמז לנו בתורה למד ב', חלק ב', תורה חלק ב', ליקוטי מוהר"ן, שם
גימטרי הספר. הספר. שם זה גימטרי הספר. שם רבנו זה ספר. מדפיסים הרבה פתקאות, מדפיסים ספרים. אפילו לאלפים זה מדפיסים. אם זה סוד הגאולה, תשאל. זה סוד. אז צריך לפרסם את זה מיד. אנחנו מפרסמים את זה. עם ישראל בכמה, במעט זמן יפרסם שם רבנו וכולם ירצו את ספרי רבנו. רק לפרסם את שם רבנו, להכניס את זה לכל יהודי ליד. אין מנהיגות. כולם יודעים שאין מנהיגות. לא יודעים מי המנהיג. לא יודעים מי... הליכוד, יום אחד הליכוד, יום אחד המערך. יום אחד המערך. יום ליכוד, יום מערך. לא יודעים. יום יום לא יודעים מי יהיה לנו מנהיג. שניר. שניר הוא ראש הממשלה. כן, אבל זה זמני, כי יש מלחמה בינו לבין המערך על השלטון. מה צריך לעשות? העיקר, המצב קשה. העם סובל מאוד. מאוד מאוד סובל. כולם מרגישים שזה לא אמת. שעם ישראל צריך מנהיגות. כן, כן. ומרגישים את זה. זה ממש מרגישים שזה הזמן שצריך לקרות דבר מיוחד מאוד לעם ישראל. כן, מה זה? ואנחנו... אנחנו זכינו, אתם זכיתם, לפתק הזה, הצילום הזה, לפתק האורגינלי, יש לכם את האורגינלי? כן, בצוות. ברוך השם. הפתק הזה, הוא מעורר הרבה אנשים בעם ישראל שכן יודעים מזה, אבל עדיין לא כל עם ישראל יודע מזה. איך? לא כולם, עדיין. איך עם ישראל היום רוצה לדעת, היום מה הוא צריך, איך הוא יכול להיכנס למצב אחר, הם מחפשים דרך, הם מחפשים, עושים שביתות, שביתות רעב, שופטים רעב ליד הכנסת ובמלכי ישראל, בכיכר מלכי ישראל, כיכר מלכי ישראל זה ככה. אתה ריח, אני רוצה שביתות. יש הרבה, בסדר, זה יורא. כן, איך לגבולה? איך מביאים את, איך עם ישראל, מה עם ישראל היום? יש איבי הנחל. מה לעשות? מה עם ישראל צריך לעשות היום? בשביל לצאת מהמצב הזה. עם ישראל היום צועק, לא יודע לאן לצעוק. צועקים, הנשמות צועקות, תצילו. רואים שכולם נמשכים לרבי נבנת. כל העם, בכל רואי לו, נמשכים לרבי נבנת, וזה לא על חינם, ויש בזה עניינים פלאים שאנחנו לא יודעים. פתאום נתפרסם רב נחמן ונתפרסם הפתק הזה שהוא היה בסוד 50 שנה 60 שנה 67, כן הוא היה בסוד, כל העולם לא ידעו ולא המדינה ולא... רק נתפרסם בדרך נס, הוא נמצא הפתק נמצא, ובדרך נס נתפרסם עכשיו. מה עושים עם ישראל עם הפתק? מה עם ישראל צריכים לעשות עכשיו שנתגלה הנס של הפתק? מה עם ישראל צריכים? העיקר צריכים לפרסם את שם רבינו שכולנו בכל העולם תלוי בו. העיקר והיסוד שהכל תלוי בו, הוא נתקב לצדיק ואמס, לרבין הפרוש. אם אנחנו לא נסתכל על הרבנים ולשקר, העולם בעצמו יבחר בו את רבינו, זה מספיק. זה התיקון לכל הרבנים, לכל השקר, זה תיקון גמור. ונצא מן הגלות, ונזכר לגאולה שאנחנו מקווים כל כך שנים. כן, עכשיו הוא סוף הזמן, סוף הזמן. אנחנו מקווים, יש עוד 200 שנה, זה גם כן הרבה בשבילנו, אבל אנחנו לא יודעים, לא יודעים. רבין הקודש כבר גילה הקץ. יש ספר מגילת סתרים. מגילת סתרים.
שם הוא רבין הקודש גיבה את סדר רבי המשיח. ומתי יבוא? באיזה חודש, באיזה יום? אבל זה נעלם איתנו, לא יודעים. זה נכתב, גם כן טוב, זה נכתב בראשי תיבות. אבל יש פה כל העניין בית המשיח, כל העניין. איך יבוא, מתי יבוא, כן. הננח, החתימה של רבנו. יום. עם ישראל שמרחרו ויבינו בפתק שהעניין של החתימה הזאת, כן. זה חתימה חשובה. מה עם ישראל, עם ישראל צריכים לעשות עם, עם, עם השם של רבנו? הם יכולים להתקרב על ידי זה? על ידי השם הזה? אני לא יודע כלום. אני יודע רק שיש חתימה מרבנו. האם זה מסוגל? כל הפתק הזה, זה, רואים שזה לא, לא, שזה לא משהו ידע אליו. זה עניין למעלה מהטבע. האם זה טוב שיגידו את זה? שיגידו את השם הזה? שעם ישראל יגידו או יזמרו את השם הזה, נענח? כן, זה, כן. זה, זה, זה מקרב, את ה, מקרב את הגאולה שיגידו כן, ויזכירו כן. את שמו? כן, כן. ש... כי התפרסם שמו בכל אוהלו. וזהו השם שלו. נענח זהו איקר, זהו כולל בו כל הגאולה בכל, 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 בכל הישועות. איזה אופן? כלול בזה השם. זה כי עיקר הוא תולי ברבינו. העיקר הגאולה, עיקר בית המשיח, תלוי בקרבות הצדיקים. שידעו העולם שיש צדיקים, יש צדיקים קוראים לרבינו ותלמידיו, רבינו הקודש ואנשיו. זהו עיקר הגאולה תלוי בזה. ומותר להודיע לפרסם לכל עם ישראל. כן. עד עכשיו לא אפשרות לדבר מזה. כי העולם לא ירצו להתקרב. אבל עכשיו, אפילו עכשיו, איך שאנחנו אם אנחנו נתקרב לרבינו רב נחמן, אז יבוא משיח ויהיה הגאולה, ויהיה ניסים ונפלאות כאלה שלו, אוי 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 להם. יותר נפלאות מיציאת מצרים ומכל הניסים שיש בתורה. זה ככה ברבינו, אנחנו לא יודעים כלום. רבינו הקודש הודיע וגילה טיפה מן הים. מזה. יש בספר המידות הדיבור מרבינו שגילה ביאת המשיח תלוי בקרבת הצדיקים. נו, אנחנו יודעים את דבר רבינו עם מעיינות. כל דיבור הוא מעיין חוכמה ש... כן. וגם זה העניין שגילה רבינו, גילה שהביא את המשיח זה בקרבת הצדיקים, ואנחנו יודעים מה זה, מי הם הצדיקים. רבינו ואנשיו אמיתיים, לא השקרנים, יש שקרנים הרבה, ברסלב, בברסלב, כן. יש שקרנים, אבל זה לבא בחשבון, זה לא ברוסלב, ברוסלב זה רק אמת, שקר בעברון. אפשר לומר שהתקרבות לצדיק האמת, ההתקרבות בשביל אדם חילוני, אדם שלא יודע יהדות. צדיקים זה אלו של רבים, והם הצדיקים, רבני הקודש זה עיקר. ותלמיד היה קודש הבנת. אבל יהודי היום ברחוב שרוצה להתקרב לרבינו ולא יודע ספר תורה ולא יודע כלום, האם בשבילו להתקרב לרבינו על ידי הזכרת שמו, מה שכתוב בפתק, האם זה יפתח לו, יעזור לו להתקרב לצדיק? כן, כן, כן.
שיזכיר בכל עת צרה, בכל עת ובכל שעה, ננח. שישיר את זה ושיהיה בשמחה. איך? זה דבר קל, וזה העיקר הכל. כי העיקר היא רבינו, רב נחמן. נחמן. זה פשוט כפול משורה של דבר, ועשר אותיות עם עשרה מיני נגינה שגילה, וזה תולי הכל. כל הגולה. רק להגיד לרגל בפה, נענח, בשיר, בצמחה, נענח. על ידי זה יתקרבו כולם לרבינו, וזה יותר הגולה. עיקר הגולה זה רבינו. זה השם, נענח, זה עיקר הגולה. נענח, נחמן. מיומה. זה יצאו לי עיקר הגולה. זה מסוגל לכל אחד, בכלל ובפרט, כל אחד שיתפלל ויגיד בפה זכות רבינו ריבונו של עולם עלינו, על כל ישראל. זכות נענח, נחמן מיומה. אבל היום חולקים מזה. לא, העולם לא עושים את זה. אם נגיד לעולם, אם אתם אומרים לעולם, העולם היום, אפילו הרחוקים שביותר, הם מחפשים דרך פשוטה מאוד, ודבר טעים מאוד וקל מאוד, בשביל להתקרב לקדושה, להתקרב לצדיקים. נו, צריכים לפרסם את זה. שהעיקר הגולה תלויה ברבינו רב נחמן. להתקרב אליו. מה להתקרב? ללמוד ספריו ולקיימם. אז יהיה הכל זה, אז יהיה הגולה השלמה. מה עיקר העצה של רבינו? מה עיקר העבודה? זה עיקר עבודה, עיקר מה שגיל הרבינו, אמת כזה. שאין בו אוילום אמת כזה. וגם אנשיו אמיתיים, אם יש להם חלק בזה. וזה עיקר מה שאנחנו צריכים ללחום ולהתגבר על כל הצונם, על כל... יהיה פלאות כאלה שכל אוילום, כל הגויים יתייהדו. כן, יהיה פלאות כאלה שכולם יראו בעיניהם את השם יזבור והתורה והאמונה, וזה רבינו הקודש, הוא בכוח כל דיבר שגילה בעולם שיש ממנו ומתלמידו רבי נתן, הליקוטי הלכה, הליקוטי מרן, כל דיבור שלהם זה תיקון כל העולם, ועל זה היה במשיח והיה הגולה השלמה. כל הגולה תלויה בעיני שנזכה להתקרב אליו, ללמוד ספריו באמת ולקיים ולקיימם. זהו... יגלה וידריך אותנו לכל התורה, זה העיקר השורש והעיקר רבינו רב נחמן. כל תורה, כל דיבור, כל מעשה, כל שיחה שגילה בעולם, זה הכל בחיותנו ובתקוותנו. וזה יהיה הגולה. זה דבר ידוע לנו. בקבלה שרואים בחוש שהמחלקת אשראי העבוד זה היה עניין הגולה, זה מתבשל
בזמן שרבינו הקודש היה בעולם. זה מתבשם, מתבשם. אז זה כבר די קרוב, נכון? זה כבר מתבשל הרבה זמן, אז זה כבר מאוד קרוב. זה קרוב מאוד. העניין הגאולה השלמה ביד משיח. בוודאי. בכל רגע שיהיה עם ישראל יתקרבו לרבינו ולא ישמעו לכל העבנים, לכל המתנגדים. כן. אז יהיה הגאולה תקף. כן. והרחוקים יגידו נענך, זה מה שהם צריכים, הם צריכים פשוט, זה יקרב, זה יביא אותם. קודם כל... לקבל. מי שיקבל, יקבלו. אפילו אחד, כשמתקרב לרבינו, זה התקרב את הגאולה. כן, זה ידוע לכל. ויכולים לראות, כן, ולהבין שמעשיות כאלו לא היה אין בעולם, לא היה. רק משיח יגיד תפארת של המעשיות, וגם על קדם לבן. כן, וזה זה, הוא החיות של כל עם ישראל ושל כל העולם, תיקון כל העולם. זה עניין חדש, עניין הגאולה השלמה, שלויה אחרי הגלות. עכשיו הגאולה, היה גאולות, והיה חיים גלות. אבל עכשיו, הגאולה הזו, לא יהיה אחרי הגלות, כבר, כן. ויהיה ניסי ונפלאות כאלה, ואילו, מתגלות כזה שיתקרבו כל העולם לשם יתברך וכל השורים והאפיקורסים והחויקים יהיה להם תיקון ממה שאפשר, יהיה להם תיקון על רבינו. זה בזה יתחיל עיקר הגאולה שלנו ושל כל העולם. זהו, עיקר הגאולה, ספרי רבינו אומר, כן, ללמוד, לקיים. עוד יהיה עולם אחר. ועכשיו בחושך, גלות, נתרחקנו מאוד. אבל רבינו אבן נחמן, הוא מכיר בכל עולם, את כל אלו שנדמה שאי אפשר לקרב עם משום עצמם שבעולם. רבינו הקדוש יכול לעבור. הוא יכול לתקן ולרפות ולהחיות ולקרב. יש מזמור התורה לאמונה, אקו פוליבוי. שהעם יתקרבו ויסתכלו על רבנים ועל מתנגדים, והם, כל אחד יכול לראות מה זה הלכותי תפילות, ומה זה הלכותי מרון, ומה זה הלכותי הלכות, ומה זה הלכותי עיצות. זה יהיה אוהלו חדש. יקרב כל אוהלו נעשה מזרור ולתר ו... עולם חסד ייבנה. נכון? שיר של חסד. שיר. חסד. עין בית. זה עם בית חסד, פשוט קשור לשמור בו, זה היה ניגון, חסד, כן. שבעים ושניים נימין, של הכינור. רבינו הקדוש כבר אמר, הכנתי כבר הכל למשיח. הוא כבר הכין לנו כל האישור, כל מה שאנחנו צריכים. אבל לא יצחרים לב, לא יודעים. אז הוא נמצא בעולם, הגאולה, נמצא בעולם. כן, ולא יודעים. הסתר. רק ממשיך בעצמם. הכל רואה וממשיך מעצמם לרבינו.
ואומרים שזהו הגולה, כל רואים. סבא, הספר איבי הנחל. אה? ספר איבי הנחל, יו. שנתתם, עכשיו נתתם לנשיא הרצוג. יו. זה הספר, זה מכתבים שכתבתם לנשיא שזר. כן. כל מכתב, הוא אמר לי, הנשיא שזר. הוא אמר לי, כל מכתב שבא לו, הוא תגב הלך לנשיא לנצי. ושניהם קראו שהעיקר הוא רבין אבדבר. כן, הם השכימו למכתבים, הם נשרשמו מאוד. שניהם. זה ניצור לפרסם את זה. שזר ובן צבי או ידידים, כולם יודעים. ובזמן שהוא היה נשיא, הוא נכנס אליו בכל זמן, בכל איזה זמן, וכשהקיעו המכתב, כל המכתבים הוא ראה אותם. ואני הייתי אצלו ואצל בן צבי גם כן. הוא היה בטבריה, ואני הייתי אצלו במלון, ונתתי לו עם התנה ספר וקוטי לאחוז, אז מה מעכב? אבל רואים שהמכתבים האלו, שני הנשיאים, הם החליטו שזהו הגולה. הנשיא שזר ראה גם את הפתק, אני יודע. הנשיא שזר. כן. ראה את הפתק. כן, כן, ודאי. ומה הוא אמר לך? הוא קיבל את זה. ואמר שזה חתיכת נייר יכבוש כל אויבו. כך אמר לי. למה לא פרסם את זה? למה לא גילה את זה אז? מה הוא אמר? מה היה? הוא הגיע? אוילם היו חייקים לגמרי מברת לב. רק עכשיו אפשר לדבר, כי אוילם ממשיך עם עצמם. לרבין. אבל הוא קיבל את זה בשלמות. כן. שניהם, שניהם. גם הנשיא בן צבי. גם הנשיא בן צבי וכל המכתבים, הוא הלך אליו ושניהם. קראו את המכתב, ונתרשנו מאוד. אז משיח מחכה. זה רק אני יודע, הוא סיפר לי, שזר, הנשיא שזר סיפר לי, שכל מכתב שבא לו, הוא הלך תקף לבן צבי, לנשיא בן צבי. והנשיא בן צבי, שיבח מאוד המכתבים. כן. גם הנשיא הרצוג כתב לכם מכתב... כן, כן. אתה יש לך? אני לא שומע. הנושא עכשיו... אני שמעתי, זוכר שהוא אמר... איפה... אצל מורבנדור. כן, שהוא מאוד מעריך... צריכים להגיד לו שזה שלי. כן, הוא מאוד מעריך את זה. הוא כתב שם שהוא מאוד מאוד... או, זה נורא מאוד. מעריך את... כן. עד עכשיו למה יש לומר? ויכולים אפשר על ידי... אז המכתבים האלה מקרבים את עם ישראל לרבנו, זה טוב שאנשים יהיו אליהם את הספר יביא הנחל, זה מדבר מ... כן, כן, כן. הוא באז הוא נתרשם מאוד. מכל המכתבים. מכל העניין, כן. והוא לא כל כך מהר, הוא מדבר דיבורים כאלה, למשל הדיבר על המכתבים. מה עכשיו אנחנו צריכים לעשות? גם כן רואים הקבלה, אבל אולי צריכים לקבל מן הרשות לפרסם את הקבלה. את המכתב. הוא שלח עדיי. הנשיא הרצוג. אבל לפרסם צריכים לקבל רשות. ודאי, ודאי. רוצים לדבר עם אביבה, שהיא תדבר איתו, אם הוא מסכים לפרסם את המכתב. זה דבר גדול. כן. עכשיו, כשנעשה לסבא מסיבה בבית הנשיא... זאת אומרת, סבא. הנשיא שזר, והנשיא בן צבי, והנשיא הרצוג. כן, שלושה. מזומן. כן. אנחנו רואים שבית הנשיא מקבלים אתכם עד היום הזה. כן. וחשבנו שיהיה טוב. בפרט עכשיו,
אחר שיצא איבי הנחל החדש, איבי הנחל, הם כולם, הם מסתכלים עליו כבר כבר כצדיק. נו, אבל זה מקרב, זה הספר, איבי הנחל, מקרב את כולם, כולם, מי שקורא בספר, הוא אומר שזה פלא. כן. אז נעשה מסיבה לכבוד סבא. מה שאיתפיס הנשיא, הוא בדק כל המכתבים ולקח התמצית ולקח, איתפיס 32 מכתבים. לב. כן. ובזה הוא פתח שער גם להדפיס, צריכים להדפיס כל ספר בינו וגם כל המכתבים שיש לו, שלא נדסו. יש אצל... עורך דין, יהודה עשמו, בתל אביב. ברננה או ביטוי? לא, הוא ברננה, הוא ארדין ברננה. יהודה שמו. כן, רובין. רובין. זה העורך דין שהיה ברננה? זה שהיה לוקחי לחתרם למקווה? כן, כן. כן, רובין. רובין. כן, יהודה רובין. הוא... יש לו כמה מכתבים ש... יש כמה מכתבים שמצאו... בזמן החיפושים. בגנב. הוא לקח אותם. טוב. צריכים להגיד לו שנצלם את זה. נצלם את זה. כל מכתב הוא... גם אני חושב בגנזך של המדינה יש עוד. גם בגנזך של הנשיא שזר יש עוד מכתבים שנמצא בעזרת השם. שימצאו. שעוד לא מצאנו. כן, יש עוד מכתבים. לפרסם את הפתק בכל הדרכים, ברדיו, בטלוויזיה. הפתק... אפשר לפרסם אותו בטלוויזיה וברדיו ובכל האמצעים, כן, אין בעיה. כן, כן, כן. זה מסוגל מאוד בכל לאחד שצריך ישועה, יש לו איזה צרה, יש לו מה שיש לו, איזה צרות, שישירו בשמחה את השם. את השם, ולכוון, הוא יכול לעזור לנו שנזכה העיקר להתקרב. לאמונה. אמונה אמיתית. יש אמונות הרבה, יש אמונות, גם בגויים יש אמונות, אבל הכל שקר. אמונה אמיתית, זה עניין מיוחד. אוי. בלילה הוא לא צריך אותו. בחולון, כן. בחולון, כן. בלילה יכול לתת לנו אותו. הוא יכול איתנו. בניסה. בכל הערים. עם רמקול. עם רמקול וגם... עם פתקאות. עם ספרים, עם פתקאות. כן.
הניגון. הניגון של רבי שלו. איך קוראים לזה? בקסטה. הקסטות. כן. גם וידאו. שם כל הלילה בכל מקום. נעשה רעש. נעשה רעש בעולם. שיש שם נחמן ברוסלב. סבא. כן, אם קודם נדבר הכל. טלוויזיה אפשר לעשות רעש בבת אחת לכולם. אם יצא מניות מהממשלה. למה? למה שיהיה מניות? אוהבים את רבנו. הם יגידו שבואים נותנים להם מנוחה. למה? לישון. אז נעשה את זה. אז נעשה את זה ב... הם יבואו ירקדו איתנו, הם יצאו מן הבית. כן. וגם בטלוויזיה. בכל מיני צורות. גם בטלוויזיה, כל המדינה רואה בבת אחת. כן. כן? אפשר לרקוד ולשמוח ושכולם רואים באותו זמן. איך אנחנו רוקדים ושמחים ברבנו. כן, כן, כן. צריך לדבר, יש שם... תשאל אותו, אתה רוצה לשמוע את התשובה ברורה. יש שם פקיד. מרדכי, הויזמן, הויזמן, חיים. הויזמן. כן. שהוא... על ידו אנחנו יכולים לעשות בתלוויזיה מה שאנחנו רוצים. אז זה טוב להראות את זה בטלוויזיה? תשאל אותו אם זה טוב, זה כלי, כי זה כלי שיש עליו... כן, כן, בוודאי. לא, זה כלי של מחלוקת. בוודאי. תשאל, זה כלי של מחלוקת. אף על פי שעושים שם מחלויקס בטלוויזיה, לא שמים לב לזה. רבנו עולה על כל זה. אפשר בטלוויזיה לשמוח ולרקוד. כן. נקבל נפשות אמיתיות שבואו ונרקוד ונשור ונזמר ונשור. כן. אבל עכשיו תשאל אותו. וגם כן, אנחנו יכולים לרקוד בכל הרחובות, בכל מקום, עם אוטו. בכל מקום של רמזורים, רמזורים. כן. יש שלא יוכל... שצריכים לעמוד. כן, צריכים לעמוד שם. לא, צריכים לעמוד גם כן. כן, טוב, הכל... שאנחנו נשענים, מדוע נשען? צריכים להודיע לפרסם את האמת, זה מתקבל. כן. הרבנים... וזה שח לכל הרבנים, עם רבנים, עם יהודים, אבל לא צדיקים, אבל יש בהם שקר והם מחפשים כסף וקובעים את הפרסום. אין לנו שמשך לשים קשר איתם, עם האמת. אמת מארץ תצמח, סוף האמת לנצח. זה טוב שעם ישראל ישמעו ממכם מה שאתם אמרתם על הרבנים, שידעו להודיע לעם. כן, ידעו. שהכל שקר. שזה לא אמת. יגידו רבנו מה שיגידו. אבל הם לא רוצים להכניע עצמם. הם לא מחפשים אמת. הם מחפשים כסף וקובת. כן, זה גבה. זהו. העם רוצים... כמה זמן זה ייקח? גם עם יצחוק אני... לא צריך להתחיל, לא צריך. כמה זמן זה ייקח התהליך? אז אנחנו נתחיל לרקוד ולשמוח ברחובות, זה לא ייקח הרבה זמן עד שכל עם ישראל ירצו את זה גם כן. כן, כן, בכל כבר. כולם יצטרפו. העם ישראל מחפש היום שמחה. אני חושב שהוא בלילה הוא ייתן לנו את האוטו שלו. ויש לנו, יש נהגים שהם... ברוך השם, ברוך השם, יש לנו הרבה נהגים. לא חסר. כן. אבל אוטו, הוא ייתן, בלילה הוא ייתן. כן, כן. אפילו ביום, אתה שואל אותו, הוא יצטרך. הוא ישמח, הוא ישמח לעשות.
אבל בטלוויזיה זה אפשר בלילה אחד שכל המדינה תראה את הפתק. בלילה אחד, במקום ללכת ברחובות, כל המדינה בלילה אחד, בתוך הדירה שלהם, רואים את השמחה ומשתתפים. נו, מה שיודע, צריכים לעשות. כן? כן. סבא, אני עסקתי בזה 20 שנה. תגיד לו שאני... 20 שנה הוא עבד במקצוע הזה. נו, לפרסם ולפרסם. הוא נברא בשביל זה. כן. כל אחד צריך לעשות מה שהוא יודע, מה שהוא יכול. הוא צריך מחויב. אם לא, אז נחשב כמו שהוא עשה כל הצרות. היקף הגדולה וכל הצרות שאנחנו סובלים, כל אחד מישראל, כל עם ישראל, הוא חייב. כן, אם הוא לא יודע לעשות ולא יוצא, אז זה דומה כאילו הוא הרג, הוא הביא את הילקו וכל הצרות שלו. ואם הוא עושה? אם הוא עושה, אין גבול, אין גבול לסכם. הוא צריך לעזור. כן. הוא כמעט התעלף. כן, האמת, האמת, כשום קורבו אלינו לא יכולים, לא יכולים להקנגד לנו. אנחנו רואים, רבינו הרב נחמן, הוא איש זה יחיד, והוא לא ישראל לכל אוהלו. הוא יודע מה שהוא רוצה. יש כבר הליקוט עם ארון כזה, הליקוט הלכות כזה, ויסמנסיות כאלה, ויסיחות כאלה, והם מספיקים לנו להחזיר את כל הורם לתשובה שלמה ולעבוד השם באמת. כן. בסיום השיר, יהיה לעוד כאלה שבו כי המופסים, שהיו, זה רק זמני, זמני. תהיה את מצרים. עכשיו, היה לפני 4,000 שנה, היה נת, וזה נגמר. אבל הנביאות של רבינו, ויהיה ניסים כאלה, שעדיין לא יודעים איזה כוח, איזה ניסים יש לו. זה הנס הכי גדול שהרבי נקודיש נמצא בעולם כזה. הוא בא לי, הוא אילום לקר בו, הוא אילום לשם הסבור, אחת דבר, לאמת. הוא אמר, הוא אמר, נצחתי ונצח, גמרתי להגבר. מה פורש? כל העולם חלקו עליו, אבל בחור יחד, בין הקודשיים בספר המידות. השם הקודש ברוך היא. דעתו. דעתו. נוטה. נוטה. תלמיד והרוב. עם הרוב השעית, אין דעת עוד הרב. רשעים, לא רק רשעים רוצחים. יש רשעים רוצחים שהם הולכים עם גרביים לבנות ועם שפרן וגדול. כן, והם רבים רוצחים, הם מסתירים את האמת, אז מנורידו. כן. הם לא יצאים עצום כצדיקים, שהם צדיקים, שהם יודעים לעזור לנו. רבינו כמו שאמר, כן, רק אני יכול לעזור. יש דברים שאי אפשר להגיע לשם שום תיקון, ושום אחד לא יכול לעזור. אבל אני יכול הכל, מה שאתם לא יכולים, אני יכול. הוא יכול הכל.
כן. ויהיה עניינים פלאים כאלה שיהיה אבוי לאום. ויהיה שמחה גדול. אפשר להגיד כבר שהחזרה לארץ ישראל עכשיו זה חלק מהפלאים האלה? עכשיו שבאים לארץ ישראל, העלייה מרוסיה, שאנחנו באנו לאדמת ארץ ישראל. כן. זה חלק כבר מהגאולה השלמה. כן, כן, בוודאי. חלק גדול. יהודים, אפילו יהודי אחד, זה לא יכול לבוא לארץ ישראל. לפחות, הם יהודים, הם בני אבו ביצוק ינקר. הם לא נמלים ולא ימלאו אותם, הם לא יהודים כלום. זה ציניק שנשבע. אותה, יש מדינה אחר. הוא ניבל בן האקים, הוא הולך לטריפות, הכל. גם הקיבוצניקים, גם בארץ ישראל, הקיבוצניקים גם כן תינוקות שנשבו. כן. לא יודעים. לא יודעים, זה נצלות שנשבו. כן. זה היה כל מנסה בלי השקר. מנסה חובנה כזה. אז כולם יכולים לחזור בתשובה. כן. אז כולם יכולים לחזור בתשובה, המקום, הקדוש ברוך הוא יש לו מקום לכולם. כן. אני... רק אני יכול לחזור. רבינו הקדוש. יום. הבקר אמר שהבת מלך נפלה חלשות, היא קיבלה כל הכדורים עם רעב. ואני רואה, הרבה כבר אמר, ואני רואה אותה. אז הוא אומר, רבינו, בילוש נידיש, הניח הילדי. הניח, ביטנדיש נדיר, ארד הרבה כבר, ארד לא לבית כבר. ארד במסיל, ארד בברגר, ארד... כל הכתברון הוא רבינו. כן. אבל בחוכמה גדולה, נתחיל מחוכם, חוכם, עם איל מעצמו. ראש בני ישראל. רבינו קודש גילה טיפה מן הים. כל דבר הוא מועט מחזיק את המובע. מועט, זו ברכה. הוא מחזיק את כל העולם. אמרו במרו, מה זה אחר? בלי שום... תמציא. נעריד, כל רואי לו. רבי. ראשי תיבות, רבי? יו, ראש בני ישראל. כן. הוא הראש בני ישראל, הוא הרבי. רבנו הקדוש, הוא הרבי. הוא ראש בני ישראל. הוא לא סתם אמר... זהו, מי שגיל הזה, זהו. הוא רואה שני זכויות, הוא הרב. כי מרחמם ינהגן. גם כן, רשום בחושך ידענו. הוא יושב את רב, רשום רוצחם, שאם הרחיקים מסיר, מנהוי לו את האמת. כן, אם ראיתי מראה כסף בכל התעבות, כן. רבנים. רבנים. כן, יש רבנים כאלה, ועלה, בלי לאיזו... רבנים בחושך ידענו. מה? אבל הנה כולו ישראל, אבי רב ישראל, לישראל. לישראל. איך הוא רבנות? עוונות זה שייך רק לגויים. נו, איך בואו לעוונות? זה לא שייך לנו. איך בואו לעוונות? בואו לעוונות זה מי שנהל הראש בית סניתי. עשה לי כאלה. בשביל זה כל... בשביל זה אנחנו לעוונות. הגמרא אומרת, אין הוא למעבר הבערה, אין אם כן נכנס לרושטות. רושטות זה איפה הפרדס. פינגה, כן. זה זה אמור, נבואים את זה לשנה למדס. לשנה למדס, הבני. אם הוא היה
רואים המקרבים את רבינו, או, יא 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 יא, יבוא הזמן, רואים, אני רואה לפני יויצה בשביל שנה, אני רואה מה שהיה לפני שבע שנה, ועכשיו, רואים את קרבות הגאולה. חז ושלום, כפי שאנחנו, הוא יגור חז ושלום, שיהיה חורבן כזה, מוכן אצלו. אבל השם ידעו אותך מחנה, הוא רואה את הנשמה של רבינו. לא, לא. אז כבר אין שמיש בלגל. אז כבר... הוא גילה את זה שאין שמיש בלגל כבר. אבל בלעודו, גם תורי ובויו. יש יש, יש אקו, כל הצור. הוא גילה, אין שמיש בלגל כבר, שאני בואי, יש נבולו. אז אין שמיש כבר. הוא יכול לעזור הכל. רק באמת, מי שרוצה באמת לעזור. וגם כן, הוא רוצה פעולות רק אפילו באלה שלא יודעים ממנו. אם הוא כבר נמצא בעולם, על כתנרון וכל מה שגילה, ויהיה רבינו בעצמו, יש לו בעולם, הוא כבר, הוא כבר... האמת נתר הכל. אכלת? ברוך השם. אולי תיתן כסף. בלעודו, גם תורי ובויו. יש יש, יש הכל, כל הצור. הוא גילה, אין שמיש בוילו כבר, שאני בוילו, יש נבוילו. אז אין שמיש כבר. הוא יכול לעזור הכל. רק באמת, מי שרוצה באמת לעזור. וגם כן, הוא רוצה פעולות רק אפילו באלה שלא יודעים ממנו. אם הוא כבר נמצא בעולם, על כתנרון וכל מה שגילה, ויהיה רבינו בעצמו, יש לו בעולם, הוא כבר... האמת נתר הכל.